השבוע בסדר חברתי. גזענות מלמעלה, על המחאות נגד מדיניות המשטרה, הממשלה ועיריית ירושלים. כל עוד לא יימצא פתרון משמעותי ומהותי שזה שמתחיל בממשלת ישראל, לא ישתנה כלום. 13:25, מהכנסת לתל אביב, על אימוץ החלטת האום בתל אביב. הגיע הזמן שאנחנו ברמה המקומית ניקח את המושכות לידיים. היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, הזמנה לעצרת. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הצבע האדום חזר לעיתונות היומית בשבוע האחרון עם כותרות דרמטיות כמו בדם קר, טרור ללא גבולות, מאבדים שליטה ומדינה במלכוד. עיתונות שפונה לרגש ומעצימה את פעולות הטרור שמטרתן להטיל אימה. יש גם מי ששמו את הדברים בפרופורציה ומילאו את תפקידם העיתונאי, לדווח על הפרטים. מדיניות הממשלה ותגובתה לאירועים האחרונים ממשיכה ללבות את האש ואת המתיחות בין יהודים לערבים בישראל. השבוע החל בשביתה של האוכלוסייה הערבית בתגובה להריגת חיר חמדן על ידי כוח משטרתי בכפר קנה הסמוך לנצרת. הפגנות מחאה התקיימו ברחבי הארץ כשברקע מהדהדים שוב אירועי אוקטובר 2000 בהם נהרגו 13 אזרחים ערבים מאש המשטרה וכזכור אף שוטר לא הועמד לדין. כל עוד לא יימצא פתרון משמעותי ומהותי שזה שמתחיל בממשלת ישראל, לא ישתנה כלום. אנחנו נמשיך להפגין. מאז אוקטובר 2000 הבנים שלנו נרצחים כל יום. אף רוצח לא הועמד לדין, ומדובר בשוטרים במשטרת ישראל שרצחות אותם נערים. התחלנו עם 13 פלסטינים וזה ממשיך, ואתמול גם התרחש. קרה בכפר קנה, מחר יהיה בכפר שלי. אם לא נעשה משהו, אז כלום לא ישתנה, במיוחד כשמדובר בצמרת הממשלה, בשרי הממשלה, כמו בנט, אהרונוביץ', יעלון וכולם. המשך ישיר של מה שאהרונוביץ' אמר רק לפני כמה ימים. כמה ימים אחר כך השוטרים שלו פשוט מילאו פקודה ורוצים. הוציאו להורג על ידי ירי בגב צעיר פלסטיני שלא היווה סכנה לחייהם. מספר ימים קודם לכן התקיימה הפגנה מול ביתו של ראש עיריית ירושלים ניר ברקת במחאה על הענישה הקולקטיבית כלפי תושבי ירושלים המזרחית והמדיניות המפלה בה נוקטת העירייה. ההפגנה כאן היום בעצם היא כתגובה למדיניות של ניר ברקת של אלימות ברוטלית קולקטיבית כנגד פלסטינים בירושלים המזרחית, מדיניות שפשוט לא משרתת את הביטחון של העיר. עכשיו, לא מדובר בזה שהולכים וחוקרים את המשפחה של הבן אדם שביצע את הדריסה, אלא פשוט יש שם בין 60 ל-80 אלף אנשים, בוא נציף אותם בגז מדמיע כי הם פלסטינים והם כולם אשמים. ברקת, ברקת, ראש העירייה, הבטחת פה פיתוח, הבטחת רק סילה. בימים האחרונים, מדובר במצב שיש מחסור של 10,000 דירות לפלסטינים שהעירייה מסרבת לבנות אותו, ולכן התושבים עוזבים את העיר והולכים למחנה הפליטים של עתק. דוגמה שממחישה את אווירת הגזענות בין יהודים לערבים, פגשנו באוטובוס אגד שנסע מתל אביב לירושלים. נוסעים דרשו מהנהג לבצע חיפוש בתיק של אחת הנוסעות שזוהתה על ידם כערבייה. המצלמה שלנו בהחלט מתנה את מה שיכול היה להתפתח לאירוע אלים יותר. אותי שאף אחד לא יתפוס את התיק שלי. אם שוטר בא לפה עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אין לך רישיון, אז זה דברים אישיים. אני לא מוותרת לאף אחד שיבדוק. העולם לא כזה היום.
אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אם יש משהו חשוד. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. חשוד מטבחת שלי, זה מה שמחשיד אותך? אז תראה, אז אתה חושב, תראה. זה לא משהו אישי, זה דבר חשוד גם. זה מאוד מעליב. אני אזרחית. שנייה, גם אני ערבייה, זה שמגיר על המות. לא, אני לגמרי לא. אין אדם שנמצא באוטובוס. אני חושב, זה מה שאני גם הייתי עושה. הייתי נעלב כמוך, וואלה. זה האמת. הייתי נפגע. אבל אני חושב שמה שנכון לעשות, לא ממקום של כוח, אלא ממקום של להבין את המצב. זה פשוט להראות שאין שום דבר, אין שום איום. עקב המצב הפוליטי-מפלגתי, עולות הערכות כי הבחירות לכנסת תוקדמנה. אז הנה עצה למנהיגי המפלגות. מסקר שנערך לאחרונה עולה, כי 37% מהציבור יעדיפו להצביע למפלגה שתקרא להכניס יותר נשים לתהליכי מסע ומתן מדיניים. הסקר הוצג לאחרונה בכנסת בוועדה לקידום מעמד האישה, שהתכנסה לדון בשילובן של נשים במוקדי קבלת ההחלטות בנושאי שלום וביטחון, לאור צוק איתן. מאסתי לראות נשים בתקשורת כמי שאורזות את התרמילים, שולחות חבילות, באות לעודד ובשלות, ואחר כך לצערנו גם מקוננות. ואנחנו מודרות לחלוטין מהשיח החשוב ביותר, וזה השיח על מלחמה ושלום. כל התהליך של בדיקת מלחמת, מבצע צוק איתן, הוועדה שבוחנת, אין בה אף אישה. מי שבוחן, בוחנים את המסקנות, את ההתארגנות, את הביקורת, את כל אותם דברים, אלו גברים, רק גברים, למרות שאנחנו כמה חברות בוועדת חוץ וביטחון. ערכנו סקר שנועד לבחון איך הציבור תופס את הנושא של מעורבות נשים בתהליכי המסע ומתן המדיני. רוב הציבור, 66% בסך הכל, מסכים שמעורבות נשים עם תחומי המומחיות השונים תתרום למסע ומתן המדיני, וסבור שהמעורבות הזאת גם תעזור בבניית פתרון ארוך ובר קיימה. כמעט 40% מהציבור, 37% ליתר דיוק, אומרים כי אם מפלגה כלשהי תקרא להכניס יותר נשים לתהליך המסע ומתן, זה יעלה את הסיכויים שהם יצביעו לאותה מפלגה. החלטת האום 1325 קובעת כי יש צורך בייצוג שווה של נשים במוקדי קבלת ההחלטות בכל הנוגע לקידום שלום, הפחתת אלימות ויישוב סכסוכים. סביב ההחלטה נוצרה בישראל קואליציה רחבה של ארגוני נשים המקדמים תוכנית פעולה ליישומה. כה רחבה שהובילה לשיח שבמרכזו עיסוק בסכסוך הישראלי-פלסטיני במקום בכיבוש והדיכוי של האוכלוסייה הפלסטינית. לאור זאת, ארגוני נשים מהחברה הערבית הדירו רגליהם מהיוזמה. חלק מהעמותות הערביות הסתייגו והחרימו את הדיונים בישראל סביב ההחלטה, בגלל התעלמות הדיונים מהכיבוש ועיסוקם רק בסכסוך. אסור במציאות של כיבוש להסתפק במונח הניטרלי סכסוך, שמתעלם מהיות נשים באזורנו קורבן, הן למלחמות והן לכיבוש. אנחנו לא יכולים להתעלם שבצד אחד של השולחן אנחנו ננהל דיון על נשים במוקדי קבלת החלטות ועל כמה זה חשוב, ומצד שני נתעלם מהמהות של זה. יש לציין כי מדינת ישראל היא המדינה הראשונה בעולם שאימצה את החלטת האום 1325 לחוק ישראלי כבר לפני עשור. והנה אנו מתבשרים שגם תל אביב הפכה השבוע לרשות המקומית הראשונה בעולם שמאמצת את החלטת האום. הגיע הזמן שאנחנו ברמה המקומית ניקח את המושכות לידיים, וכל מה שקשור ברמה הלאומית, שזה באמת בשטח הגנה על נשים, מתן ביטחון ברחובות, שילוב נשים בקבלת החלטות, אנחנו נעשה את זה פה. מה שעיריית תל אביב עושה היום זו היסטוריה. אין אח ורע בכל העולם לאימוץ 1325 על ידי עירייה. אי אפשר לומר שלא קרה שום דבר. בישראל לא קרה שום דבר. יש מדינות שכן מיישמות את ההחלטה ויש להן תוכניות אופרטיביות. סיירה לאונה למשל, אפילו ברמה המקומית, שם בעצם יש תוכנית מדינית שאומרים שירדה לרמה המקומית בישראל. בגלל קוניוקטורות פוליטיות שונות ומשונות, בגלל שאין רצון באמת שהחונטה הגברית תוותר על מקומה למען מקומם של נשים בתהליכי קבלת החלטות במסע ומתן וכל זה, אז הדברים האלה לא קרו.
אין ספק שמאמץ ולובי של נשים יש. עכשיו נותר ליישם. ונסיים עם קריאה לפעולה. בשנה החולפת נחשפנו שוב לאין ספור מקרים של אלימות כלפי נשים, נערות וילדות. מדובר בתופעה חברתית רחבת ממדים הכוללת אלימות מינית, פיזית, כלכלית ורגשית. 25 בנובמבר הוא היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. צעדה תצא בשעה 6:30 מכיכר רבין לרחבת הסינמטק בתל אביב, שם תתקיים עצרת שתכלול הופעה של לאה שבת. בתום העצרת יוקרן בסינמטק בהקרנת טרום בכורה הסרט פרינסס במעמד הבמאית טלי שלום עזר והשחקניות קרן מור ושירה הס. גם מחאה וגם הנאה שווה להגיע. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.